יאללה, עוד קצת, עוד קצת. תבוא אליי, תבוא קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. תבוא אליי, תבוא. אבל למה אתה צריך? הנה, יש לך עוד קצת. שלום לכם כולם, ואם אתם שאלתם איך עשיתי את הזווית המושלמת הזאת, סיווגתי אותו ב-360 מעלות. איך עשיתי את זה? אתם שואלים איך? זה לא שאלה. ובגלל, בואו נראה לכם איך עשיתי את זה. בגלל שהיום מקס שלחו לי את המוצר המגניב הזה. אתם שואלים מה זה? אז בואו נראה לכם על התשובה שלכם. זה מעמד, ככה אתם יודעים שעושים היסטוריה צריך מעמד כזה, אז זה מעמד חשמלי שולחני. בואו נפתח אותו. וואי, זה מרגש. מקבלים כמובן את זה. תכף אני אראה לכם. אז קופסה, אז קופסה, אז קופסה, הנה הצלחתי לסדר את זה. איך המוצר הזה עובד? תסתכלו. דבר ראשון, אני בא איתו, סובב פה, טק. ועכשיו, כמובן יש לי שלט כאן. שלט כאן. זה בשביל להרים את המצלמה. שכאן ככה להוריד ולהרים אותה אם צריך. זה בשביל שהמצלמה תהיה עליי, אבל עליי בלבד, ככה שהיא לא תברח לי באמצע הפריים. הבנתם? זה נשים בינתיים 100. זה בינתיים נשים ככה. יפה. סובב. אתם פותחים, ואיך מכניסים את הטלפון? פשוט כאן בצד הזה, תסתכלו, יש ברזן שנמתח ומקפיץ. אתם פשוט מותחים אותם, מכניסים בכוח את הטלפון, נכנס, ואחרי שהכנסתם את הטלפון לדוגמה, תסתכלו שאני ועכשיו אני מפעיל אותו. אתם רואים? נדלק אור ירוק. עכשיו, בואו תסתכלו בואו נראה איך הוא עובד. איך? זה, תסתכלו. הופה. אז אני כאן. תסתכלו. הופ, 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 הופ. מסתובב לבד. אם אני עושה כאן על הכפתור חיבוי 2 לחיצות, תסתכלו, הוא מסתובב בלי שום קשר אליי. ככה עשיתי לכם בהתחלה. הבנתם איזה מגניב זה? הנה, נראה שכבר הבנתם את הפוריות. אני אעשה לכם קטן טון, ונראה לכם איך אתם תראו אותי על המעמד הזה.